ערב טוב חברים, ברוכים הבאים לערוץ של סרגי, ערוץ שמדבר על אקטואליה בארץ ובחו"ל, ועיקר התמקדות כמובן זה במלחמה בין רוסיה לאוקראינה, אבל אני נוגע גם בכל מיני קונפליקטים צבאיים, מלחמות מסביב לעולם, ואנחנו ניגע היום באחד מהם. כמובן, בלי קשר למלחמה, כל מלחמה מקשרת אותנו לעניינים פוליטיים, מדיניים, אז גם זה אני מסקר, וכמובן עניינים כלכליים. כמובן כל הדברים האלה גם מתקשרים לחיינו במדינת ישראל, אז כל מה שאני חושב שרוב הדברים גם איכשהו קשורים למדינת ישראל ולחיינו במדינה הזאת, אז בגלל זה אני מסביר לכם את זה, וגם רוב הדברים שאני מסקר הם פחות מסוכרים בתקשורת ישראלית בכלל, וגם בתקשורת הזרה הם לא כל כך תופסים כותרות, אז בגלל זה אני מביא לכם את זה, לידיעה כללית כמובן. כל הדברים נבדקו, נעשה הצלבות בכמה מקורות לפחות, אז בגלל זה אני די בטוח באמיתיות של הדברים. אז בואו נתחיל, על מה נדבר היום, סרטון יחסית קצר, מצב התעופה האזרחית ממשיך להדהים ואמור להזהיר כל תושבי רוסיה, זה באמת קרתה עוד התרסקות של המטוס בשטח רוסיה, בלי קשר לאוקראינה, בלי הפלה, בלי זה, פשוט כשל טכני, וזה מדהים, אנחנו נדבר על זה. אמצעים מודיעין חדשניים שלא היו חושבים עליהם לפני, זה בכלל, זה יישמע לכם כמו מדע בדיוני, אז אני ממליץ לכם לשמוע את החדשות האלה. עוד עימות צבאי בעולם שכנראה הולך לגבות הרבה חיי אדם, השוואת כוחות של שתי המדינות שכרגע יש עימות ביניהם, שתי הכותרות האלה מתקשרים לאותו עימות צבאי שכרגע מתחיל להתחולל בעולם, אנחנו ניגע בזה ולאיזה מדינות מדובר, אז תשארו איתי. קצת משאיר אתכם במתח. אפילו ספקי חטיפים הכי פופולריים מפסיקים להיסחר ברוסיה. אני בין אלה שכן אוהב חטיפים, אני מאמין גם רובכם, אז וגם כנראה ברוסיה, אז פגיעה יחסית די משמעותית בחיי רגילים של תושבי רוסיה. תקלה גלובלית בסטארלינק, יש של כמה שעות שגובה לא רק פגיעה פיננסית אלא גם חיי אדם באוקראינה, התרחשה תקלה, אז אני מסקר את זה. בנק המרכזי של רוסיה מנסה נואשות להחזיר או להחיות את העסקים הפרטיים במדינה, זה נטו חדשות כלכליות, אם יש לכם איזשהו עניין כלכלי ברוסיה או התעניינות כלשהו, אז זה יהיה מעניין. אז אם יש משהו פה, אז תשארו איתנו, אנחנו מתחילים, כמובן בחדשות פוליטיות ומדיניות. אז מה התחולל? הכנסתי את הידיעה הזאת לתוך חיי חדשות פוליטיות ומדיניים, כי א' כל זה קשור נטו לפוליטיקה של המדינה, שעקב סנקציות רוסיה לא מקבלת חלקי חילוף למטוסים, מטוסים שהם בתוצרת חוץ, כן? והיא יותר ויותר משתמשת בתוצרת רוסית סלש אוקראינית לשעבר. אז פה ידיעה שמובאת פה, התרחשה התרסקות של המטוס אנטונוב אן 24, זה מטוס תכלס תוצרת אוקראינה, כן, אבל הוא מיוצר מתקופת ברית המועצות, המטוס הוא בין קרוב ל-50, בין 48, הוא הסיע 50 נוסעים, מתוכם בהתרסקות הזאת נהרגו 48, כן, זה קרה ביום חמישי, המטוס כבר היה אמור להפסיק את הפעולותיו, כן, מן הסתם הוא כבר כבר כמה וכמה שנים, לפני 8 שנים הוא כבר היה אמור להפסיק לטוס, אבל הם המשיכו להטיס אותו כי אין תחלופה, אין תחליף ועלויות החזקה מאוד מאוד גדולות, וכן, אני מביא את הידיעה הזאת, כל מי שמתכנן לטוס בתעופה אזרחית ברחבי רוסיה, כדאי לכם מאוד מאוד להיזהר, עדיף לעבור לרכבות, הרכבות גם הם לא בטוחים כרגע, אבל אם יש לכם אפשרות ואתם לא ממהרים, אז כן, זה מאוד מאוד עצוב, אבל כל זה קורה בגלל הסנקציות שהטילו לרוסיה. אין אפס פה בכלל, בעבר זה לא היה קורה בכלל. זה ידיעה מאוד מאוד מרשימה, ממש כמו מדע בדיוני.
בגרמניה הולכים להשקיע בפיתוח AI ועם בינה מלאכותית על תיקנים סלש כל מיני אינסקטים, אוקיי? כל מיני חרקים, אוקיי? בעצם זה ברמה ממשלתית הולך לקרות. כל זה נבע כמובן ממלחמה מאוקראינה ורוסיה, והם הולכים להשקיע המון המון בסקיוריטי, כלומר בביטחון עצמי, והם קיבלו כמובן סטימול מהמלחמה, כלומר דחיפה מהמלחמה בין רוסיה לאוקראינה, וגם בכלל התרחשויות של ריגול האחרונות שהתרחשו גם בפולין, גם ב-UK וכנראה גם בגרמניה זה קורה, ולהשקעה בביע רובוטים, כאילו רובוטים עם שלט אנושי, לא אנושי, כלומר שלט חי, אז יהיה השקעות בזה, וכל מה שהם משקיעים זה א' כל להשתלט על התגובה של החרקים, כלומר לגרום לו לנוע ימינה, שמאלה, קדימה וכולי. כמובן כנראה אפשר להרכיב עליו איזושהי מצלמה, ואז אפשר לרגל אחרי האנשים האלה, וזה מאוד מאוד מרשים, הטכנולוגיות כאלה, ובעזרת AI באמת זה יכול להביא אותנו לעולמות אחרים לגמרי. תרשמו מה אתם חושבים על זה, ומעניין אם בארץ יש פיתוחים בנושא הזה, זה מאוד מאוד מעניין. מנושאים צבאיים, הפעם לא הבאתי חדשות מאוקראינה, הבאתי מאזור אחר. מתרחשת קונפליקט מאוד מאוד גדול בין תאילנד לקמבודיה. קמבודיה ותאילנד מאז הקמתם בפירוק קולוניות הצרפתיות, יש ביניהם שטח גבול שלא כל כך מוסכם ביניהם למי הוא שייך, ובגלל שזה הוכרז על ידי צרפתים, אז העימותים האלה מתרחשים כבר קרוב ל100 שנה, וכבר העימות התחיל ביום חמישי, וכבר היום אנחנו בסוף יום שישי, הוא כבר גבה כמה עשרות הרוגים, וקרוב ל100,000 תושבים עזבו את המקום מגוריהם שחיו לאורך הגבול. כמובן תאילנד מגובת על ידי ארצות הברית, יש בסיס אחד לפחות, אני יודע עליו, שנמצא בשטח תאילנד, בסיס אמריקאי. מצד שני קמבודיה מגובה על ידי סין, הם עשו לאחרונה גם תרגיל צבאי, גולדן דרגון ככה זה נקרא, היה התרגיל הזה, והקשרים ביניהם גם מאוד מאוד חזקים, ולפי דעתי גם יש בסיס סיני אחד בשטח קמבודיה. מבחינת כוחות, כן, מבחינת כוחות, כמובן שתי הצבאות האלה לא ברי השוואה. צבא תאילנד הוא פי 3 יותר גדול מצבא קמבודיה, הוא מונה 361,000 חיילים פעילים, כן, כמובן יש עוד רזרבות, הוא פי 3 יותר גדול מצבא קמבודיה, בנוסף הוא מצויד בנשק אמריקאי, לא בין המתקדמים, אבל יש ברשותם F-16 ועוד משוריינים כאלה ואחרים, כרגע העימות דרך אגב משתמש גם בשוריינים ובירי ארטילרי, הם מאוד מאוד מיומנים, דרך אגב, הצבא התאילנדי, לפי סקירה בינלאומית של רמות של הצבאות בעולם, ב-2024, שבה השתתפו 27 מדינות המובילות, צבא תאילנד תופס עמדה 14 בספירה, כן? וקמבודיה 23, כן? בין כמעט האחרונים, אבל עדיין קמבודיה מספר 23 של הצבאות, כלומר אי אפשר להזניח את היכולות שלה. איך העימות הזה יתפתח, אנחנו כנראה נראה בימים הקרובים. אני כמובן אעדכן אתכם, אני לא חושב שיש סקירה מספקת פה בארצנו על זה, אני יודע שבין הישראלים ובכלל בין אנשים
בכלל היעדים האלה, תאילנד וקמבודיה, הם יעדים מאוד מאוד פופולריים, עקב מגוון שירותים שיש שם ועלות נמוכה, אז ובגלל הטבע גם המדהים שיש שם, אז קודם כל הייתי עכשיו נזהר קצת לטייל לאזורים האלה, לכו תדעו לאן זה יכול להתפתח, הייתי קצת דוחה את הטיול המתוכנן או כל דבר אחר, זה רק לידיעה של האזרחים הישראלים, תדעו שזה מה שמתרחש כרגע שם באזור. נושאים כלכליים, הבאתי קצת ידיעות כלליות, אבל לפי דעתי מי שגר בשטח רוסיה זה נטו יכול להשפיע על חיים הרגילים שלו, אז ספקית חברת מרס בעצם, שמספקת מרס, ניקרס, ויקס, אורביט ועוד דברים, אז היא מפסיקה להביא סחורה לרוסיה, היובן הרוסי אומר שהעלות של הסחורה שמוכרים לו היא גבוהה ולא משתלמת, כלומר הם פוחדים שזה לא יימכר בשטח רוסיה ופונים לאלטרנטיבות אחרות, כמובן שיש אלטרנטיבות אחרות, דרך אגב אין סנקציות על המזון נגד רוסיה, כן, יש להבין את זה, אבל בגלל הסיכונים כנראה, בגלל ההובלות המסובכות, ובגלל הטרנזקציות כנראה גם לא פשוטות, אז עלות הסחורות גדלה בכל מקרה, גם על הדברים הפשוטים האלה, ופשוט לפי ידיעה שאני הבנתי, עד ספטמבר יש את הסחורה הזאת ברוסיה, ואחרי ספטמבר היא הולכת לאט לאט להיעלם, כן? אז מי שחובב ונמצא ברוסיה, כדאי לו לרכוש כמויות גדולות, על מנת להמשיך ליהנות מהחטיפים. SpaceX וסטארלינק גרמו לשיבושים גדולים במשך 2.5 האחרונות, ביום חמישי, אז התקלה הייתה מאוד מאוד גדולה, גרמה לשיבושים ותלונות של 61,000 יוזרים, וכמובן זה השפיע על חיי אדם באוקראינה, שכמעט לחלוטין תלויה בסטארלינקים, כי בשטח זה הדבר היחידי שפועל מבחינת אינטרנט. החברה, דרך אגב, אילון מאסק התנצל בפני היוזרים, פה הוא כותב את התנצלות, והוא אמר שהתקלה הזאת לא תחזור שנית, אני לא הייתי אומר כזה אמרה, כי לך תדע מה בדיוק התקלה, ואם אפשר לגרום להתקרה שוב. הם אומרים שהתקלה הייתה בתוכנה מרכזית של התוכנה האופרטיבית של המערכות נטוורק, אוקיי? מערכות בגדול, אמרה הזאת, כן? היא לא אומרת כלום, המון מושגים שקשורים פחות או יותר אחד לשני, אבל לא אומרים בדיוק מה מהות התקלה. יכול להיות זה תקיפה של האקרים, יכול להיות זה טעות אנוש, יכול להיות מיליון ואחד דברים, אנחנו כנראה לא נדע על זה, זה ממש ממש מוסתר. זהו חברים, אם אהבתם את החדשות, אז תעשו לייק, בזה אנחנו עוצרים היום. כמובן תשתפו, תרשמו תגובות, זה מאוד מאוד חשוב כדי שאני אקדם את הסרטונים ויביא לכם תוכן שמעניין אתכם. זהו, תהיו חזקים, סופש נעים, ונתראה בסרטונים הבאים.